וחוץ מזה, חלק גדול מהמשתתפים עוד מנהלים שיחות מאוד מועילות, מצטלמים ועושים הרבה דברים אחרים, אף על פי כן, ולמרות הכל, מרים עופר, שני, לפזר את ההפגנה. אוקיי, אז אני רואה שאנחנו בשלים להתחיל את החלק השני, החלק השלישי של היום, המושב השלישי. אני שמואל רייס, ידידי מתי פוקס, רדיולוג בכיר מבן גוריון ומנהל את הקורס חובה היחידי בארץ על הנושא של שואה ורפואה לסמים ברפואה, ואנחנו נהיה יושב ראש המושב הזה. יש לי בקשה לא פשוטה אל כל הדוברים. אנחנו באיחור של, לפי חשבוני, 45 דקות. ולכן אני לא מעיז לגזול זמן מהמרצים, אבל אני מבקש מהם, אם כל אחד מהם יכול להוריד דקה או שתיים מדבריו, אנחנו נחלק בונוס בסוף הפאנל הזה. הבונוס יהיה כמובן נסיעה ללוחמי הגטאות, ארוחה וכו'. אז ללא ברבורים נוספים אנחנו נתחיל. הנושא שלנו במושב הזה הוא הנושא החינוכי. אי אפשר להתחיל בלי להזכיר את העובדה שכרגע כמעט בכל בתי הספר לרפואה בארץ ובבית ספר לסיעוד אחד שנשמע עליו בהמשך יש הוראה בנושא של שואה ורפואה, אבל הוזכר הנושא של צוות המשימה של הלנצט שמתי ואני ואנשים אחרים חברים בו. אנחנו מגישים בימים אלה את הדוח, אנחנו מקווים שבלי עין הרע הוא יתפרסם בנובמבר, ובעצם הוא יעביר את המסר בצורה הכי משמעותית שאפשר, שיש צורך, יש חובה ללמד את הנושא של מקצועות הבריאות בזמן השואה בכל המקומות שבהם לומדים אנשי בריאות, ואנחנו מעריכים ומקווים שיגרום לצונמי של פעילות בנושא הזה. כבר אנחנו מבחינים בעלייה משמעותית של תוכניות שבהם עוסקים בנושא הזה בכל רחבי העולם. אז על הרקע הזה, המושב הזה מקבל חשיבות מיוחדת וגם מתייחס לזה, אני מניח, בין הדוברים. בלי, כמו שכבר אמרתי, דיבורים נוספים, הדובר הראשון שלנו הוא עומרי כספי, לא העומרי כספי מה-NBA, בן 28, תושב קריית אונו, סטודנט שנה שנייה לרפואה בפקולטה לרפואה בבן גוריון, עובד כפרמדיק במד"א במקביל ללימודים, שירת כפרמדיק בקצין רפואה בצה"ל במשך שנתיים, ועסק רבות בין היתר, ומשהו שגם המוסד שאנחנו נמצאים בו עסק בו הרבה, שזה הסיוע ההומניטרי לפצועי ונפגעי מלחמת האזרחים בסוריה. כבוד. ועומרי ידבר איתנו על כתיבת פרקי ויקיפדיה, אודות רופאים בתקופת השואה, כלי לפעלתנות סטודנטיאלית ואלטרואיזם אינטלקטואלי. עומרי, בבקשה. קצר להתאים באמת פה לפסגרת הסרטים שלנו. קודם כל, אפילו בקצרה, מה זה בתחומי הפרויקט שלנו? סליחה, שומעים עכשיו? טוב. באופן כללי, הפרויקט שלנו עסק בנושא פרסום ערכים. ככה גם שומעים. זה נפלא רואה את זה. מצוין. בעצם אני אתחיל אז עם ה... צד השמאלי של המסך, אני שותף בכתיבת ההיסטוריה. מה בעצם הרעיון שלנו בכל הפרויקט הזה? כתיבה של ערכי ויקיפדיה על מגוון רופאים. נגענו פה הרבה היום ברופאים שדיברנו עליהם, רופאים יהודים, בגטאות, חסידי אומות עולם קצת. אנחנו בחרנו בקורס הזה לעסוק ברופאים שהם לא רק בנישה הזאת. דיברנו הרבה מאוד על רופאים, באמת, נאצים, רופאים יהודים, עסקנו בחסידי אומות עולם, עסקנו ברופאים יפנים,
עסקנו ברופאים הולנים, צ'כים, גרמנים, בעצם מכל המגוון, שהמטרה שלנו הייתה בעצם להעצים ולהגביר את הידע כלפי אותם הרופאים. הכלי שבחרנו להשתמש בו היה ויקיפדיה. אני מניח שכולכם פה מכירים את ויקיפדיה, יצא לכם לקרוא שם, אולי לכתוב משהו לחלקכם אפילו. בעצם הרעיון של ויקיפדיה היא אנציקלופדיה חופשית, לכולם יש גישה לשם, כולם חשופים למידע, אפשר כמובן לדלג מערך לערך, אני יודע שיש תחרות כלשהי סתם קוריוז, על מה הערכים שאפשר להגיע מנקודה לנקודה, כי אני יודע שיש אנשים שמכירים את זה. בלי קשר אחד לשני, אבל סתם ככלי להעצים את הידע. אז קצת מה עשינו בעצם במסגרת העבודה. הפרויקט שלנו כולו היה כשני שלבים. השלב הראשון היה הצגה של רופא כלשהו כלפי כל המחזור. אנחנו מדברים על סדר גודל של 25 אנשים שבחרו לעשות את זה בתוך מחזור של 160. במסגרת החלק הראשון, במסגרת השלב הראשון, הצגנו כל אחד ואחד בפני הכיתה, כפי שרואים את הלייזר. לפי השאלות שאנחנו רואים פה, קצת פרטים ביוגרפיים, קצת מי הוא היה, מה הוא היה, איפה הוא פעל. והדברים שיותר מאתגרים ויותר מעניינים מבחינתנו היו, מה מתאר את מעשיו, איך עכשיו אני אבוא לבן אדם רנדומלי ואסביר לו מי זה הרופא הזה, מה הוא עושה. יש את הרופאים שקל לעשות את זה עליהם, יש את הרופאים שקצת יותר מורכב לעשות את זה עליהם. אז זה היו כלים מאוד מאתגרים, דברים מאוד מאתגרים שאנחנו בחרנו לעשות אותם. כמובן, כל העסק היה מחייב עבודה עם מקורות מסמכים, רסומים מוכרים וכדומה. במסגרת השלב הבא, כתבנו אחרי ויקיפדיה, כל אחד כתב ערך, היה אפשר לבחור צורות שונות לבצע בעצם את העבודה, בין עם כתיבה של ערך חדש, עריכה של ערך קיים, או תרגום של ערך. אני יכול להגיד באופן אישי שאני יצא לי לערוך ולהוסיף ערך, להוסיף לערך קיים. באופן אישי אני דיברתי על ניסויים, סליחה, בעיקור באמצעות קרני רנטגן שמצאו במחנה אושוויץ. היו אצלנו אנשים שבחרו לתרגם ערכים, היו אצלנו אנשים שבחרו לכתוב מאפס. ניגע עוד רגע באתגרים שהיו לנו בכל הנושאים האלה. לגבי אנשים שבחרו לתרגם ערכים, תרגום מעברית לאנגלית, מאנגלית לעברית, דבר יחסית קל, רובנו ככולנו מבינים אנגלית, יודעים אנגלית, מחויבים באנגלית לצורך הלימודים שלנו. יחד עם זאת, היו אנשים שבחרו לתרגם ערכים בשפות זרות. היה אצל מישהו בתואר שבחר לתרגם ערך בגרמנית, ערך שרואים פה למעלה, שזה כשעצמו אתגר, דור מסטודנט, הוא לא דובר גרמנית. הוא דובר אנגלית אמנם, דובר עברית, גרמנית לא אחת מהשפות. ובעצם כל התהליך שהוא עבר, יעזרו במתרגמים, שזה היה אחד מהדרישות אגב של ויקיפדיה, לצורך פרסום הערך. שלב הבא, שזה באמת קשור קצת למטרה שלנו, היה נושא הפרסום. חשוב לציין שהמטרה באמת הייתה לפרסם, כמו שציינו, זה כמובן באמת חובה אצלנו, זה לא היה תנאי לציון, למי שמודע קצת מהנושא הזה. אז אם אנחנו מסתכלים קצת על הסיבות של למה הערכים לא פורסמו, אנחנו יכולים לראות סיבות שונות ביניהן, כתיבה שלא אנציקלופדית מספיק, או כתיבה שהיא לא תואמת מקורות מידע, מצד אחד. מצד שני, אנחנו יכולים לראות כתיבות מגמתיות, בין אם זה ערכים ש... שיבחו יתר על המידה רופאים מסוימים, או נקרא לזה פסלו רופאים אחרים, מאמרי דעה למיניהם, צריך לראות שלא פספסתי שום דבר, וכן, תרגומים שלא חפפו את המציאות. מישהו שלדוגמה אחר לתרגם ערך, לא דאג לתרגם את כמו שצריך. נשאלת השאלה בעצם, למה עשינו את הפרויקט הזה מתחילה? מה הרעיון בו? קודם כל, אז נתחיל עם זה, קשור לפתיחה שלנו. המטרה הייתה באמת להעצים את הידע, לחשוף את הידע לעוד אנשים, לאנשים שלא ראו את זה עד עכשיו, לאנשים שלא שמעו על זה. כמו שראינו, ויקיפדיה, כולם נכנסים, גם אנשים שהם בלי באמת קורולציה לעולם הזה, בלי קשר לעולם הזה, נכנסים, קוראים, מגיעים במקרה לערך, ופתאום מוצאים את עצמם, קוראים ערך שהם לא יודעים שקיים אפילו. זאת אומרת, ערכים שלא היה להם תרגומים בעברית. על ערכים שלא היו קיימים, רופאים שלא ידעו עליהם, פתאום
אפשר לקרוא עליהם, אפשר להכיר אותם, אפשר ללמוד עליהם. בנוסף, אנחנו רואים מין מטרות, כזה העצמות, העצמה אישית, העצמה סביבתית, קצת על אלטרואיזם, קצת על שותפות ליצירה. אנחנו נראה עוד רגע ציטוטים של חבר'ה מהמחזור, שבחרו לסכם את הפרויקט הזה, את הצורה שהוא השפיע עליהם, וכיצד הם פעלו. וכמובן, ואחד הדברים בעיניי הכי חשובים, זה יוצא לראות כחלק מויקיפדיה, כהיותה אנציקלופדיה פתוחה וחופשית, עריכה מגמתית של ערכים כלשהם. החל מעריכה שהיא מלאה בדברים שהם לא מדויקים, אם נלך על הצד העדין, דרך רשימה של דברים שקרים, נקרא לזה בצורה הכי עדינה שאפשר, רואים פרסומים לזה בכמה וכמה מקומות, וזה אחד מהדברים שויקיפדיה שמו להם דגש בתקופה האחרונה, באמת לראות את הערכים האלה. מי שמכיר, יש היום ערכים שמחייבים אישור של האורחים של ויקיפדיה, שאי אפשר לערוך אותם סתם ככה. אז קצת מבחינת החוויה האישית שלי, אני אמנם לא דור שני, שלישי לניצולי שואה, המשפחה באחד מהענפים שלה, כן, דיברו פה על גטו רדום קודם, חלק מהמשפחה משם במקור, אז אני יכול להגיד שבאופן אישי זה חשף אותי להרבה דברים שלא ידעתי. החל ממיומנויות של כתיבת ערך, של העולם שמאחורי ויקיפדיה, ודרך העולם ההיסטורי של ללמוד, לקרוא, להבין, וכמובן, מסתכל על עוד סייד אפקט של זה, עמידה מול קהל, שאני עושה פה עכשיו. גם העמידה של חברים מהמחזור מול קהל של 160 איש, אמנם לא אחת מהמטרות המוצהרות, אבל משהו שבסופו של דבר פוגש את כולנו בעתיד המקצועי שלנו. תודה האחרונה שאני רוצה לגעת בה זה קצת סיכומים של סטודנטים מהמחזור. הם אמרו, כמו שאתם רואים, למדתי כיצד להעלות תכנים לויקיפדיה. אף אחד לא מלמד את זה, אף אחד לא מדבר על זה. והאמת שראיתי באיזה קלות, אנשים יכולים להעלות דעות כעובדות. ראינו זה אחד הדברים שויקיפדיה מנסים להילחם איתם. שהם רוצים למגר את זה ולעשות בין בקרה. וסינון לדברים שעולים. הנגשת מידע לי באופן אישי, זו הזדמנות להחזיר מעט מה שאני קיבלתי מהכלי הזה. אני יכול להגיד שאני כל התיכון העזרתי בויקיפדיה, עוד שלא באמת מסתכלים על מקורות, על אמינות וכאלה. וזה נקרא לזה דרך שלי באופן אישי, או דרך של מי שכתב את זה, באמת להכיר תודה ולהחזיר בעצם לחברה על מה שהחברה נתנה לנו. תודה רבה. הדראפט היה אתמול ל-NBA, אני הייתי לוקח אותך ישר, החזרת לנו דקה, אפשר לעבור למרצה הבא.